הגרמון, אנו פגנו את הפרה סבר, נועדת הלכה למעשה ממש, אבל הלכה. מונה פרסונה, אם תצור סד וניתן, נסק את ההורה, כל זה תפו לבידו, חמץ, והנאה מדו רבנן, ולקיו חמץ ונסובה. אינו הייתי סנטה קונטרה את סטו. כיף עוד את סנט לפרסון. לא תראה קונם לך. את תשיעי, זה פועס. נו כדה קונם בו. כי נו תעלה הלכות, פולטה מוטימו. כשתביא הלכות, מוי פס. וכי אסו המתת רוליסיון דה רבנן. אל פועל דה אומסר אגווה, תנאו את סנטה, ותבטל כבר זה קומר. כי דיו דהורית על זה זה, פולקן את איתה סודיאר. הרי נו, מה כדר? אמרו. ורוצי פסו אגוואל. נסף תימו אורה, יא דלנטה. הנה, אין עוד הכסף. פוליציון של התורה, פולווידו אומסר. דידיון אוביין? אז הייתי שורם שהסקסטה אורה היא סלפין האורה. וגונתם לנו פרסונה פרח נסיור ניחו אתעניו, ברון. יעוד הכי הזה זה איזו, זה סיסטה תנית וחורות, נסה תנית וחורות. קוסטומברי סיס. דל פפא נסיסיתה, כן נסיתה, וסיל פפא את בחור, לממה. נסיסית עשר תענית וחורות. נסיסית קוסטומברי. שלא הורית ענה את תענית וחורות, עוד פעם סיפה על כל יום השכל, אבל הקוסטומברי יש עשי, קוסטומברי יש שלין על את בחור, עשה טרס אניון, של בבא כעשה. נסיסית פה קיצו, אתה מחר פה, אל נינינו. הורית, אבל הורית הכל את זה יום השכל. זה לא יודעת, פרות סיגורות, זה סיגורות, הורית, אבל זו הורית, נסי הורית, פרקדת נראה שיהיה פה סופיסייצר וכזה אונו לא נסית פה זה סיום זה לא אותו וכזה אונו סמינר מסכת ההורית בטלמות שותיהם פה זה ספסיטו, סמקילו היא סמינר המסכת וזה עד השם איתו